שלום, שוב חזרתם אלינו ביומן מלחמה. אז היום אנחנו בעצם נראיין כאן מישהי מיוחדת, בוגרת יותר מכל מי שראיינו, והיא תספר לנו קצת על המלחמה ואיך זה הרגיש כשהיא הייתה ילדה, וכשהיא הייתה בעצם קצת יותר, כשהיא הייתה ילדה וגם היו לה כל מיני מבצעים כאלה. אז בואו נקבל בהרבה מחיאות כפיים בעצם את סמדר טוביס. קחי את זה בבקשה, תסתכלי. אז אני יכולה לראיין אותך ולשאול אותך כמה שאלות? בבקשה. אז נכון שאת היית עוד כמה מבצעים חוץ מהמלחמה הזאת? הייתי לא רק במבצעים, גם בהרבה מלחמות. כן, ואיך זה... הייתי במלחמת סיני, במלחמת ששת הימים, בהתשה, במלחמת יום כיפור, במלחמות, אני כבר לא זוכרת את השמות כמה מלחמות. אולי 10. שלום הגליל, ומבצע, מה? לבנון, היה פעם לבנון ראשונה ולבנון שנייה. והייתי בהרבה, ואיך זה מרגיש לעומת בעצם המלחמה של היום? זהו, בדיוק, בגלל זה אני לא מתרגשת כבר, ולא כל כך... את אומרת שזה פחות רציני ממה שהיה. אני לא יודעת אם זה פחות רציני, אבל זה לא כל כך מפחיד אותי כבר, כי כבר התנסיתי בהרבה מלחמות, ואני לא מתרגשת מזה. כן, וגם אם נגיד, והיית גם השתתפת בכל מיני מלחמות? לא, לא ממש השתתפתי, אבל עקבתי בעניין רב. ואת בעצם... מה הוא רוצה? ובעצם... לא, אל תהפך שום דבר. אני אתן לך בבית, אין פה. מה? את אומרת שאת לא מתרגשת, וכשפעם זה היה, אז התרגשת הרבה יותר, או ש... במלחמות שהיו לי ילדים קטנים, אז הייתי קצת יותר מודאגת, אבל עכשיו כבר אני לא מודאגת. כי יש כבר ילדים גדולים יותר. לא, אני גם מתרגלים, במשך הזמן מתרגלים כבר, לא כל כך מתרגשים. אז... רגע, תעשי סטופ רגע, תעשי הפסקה. תודה לך, סבתא, תודה לך, סמדר שהיית איתנו כאן היום ביומן מלחמה. והיום בעצם נדבר על כל מיני מבצעים ומלחמות שהיו לפני זה, כמו שהיא אמרה כאן. בעצם לעומת המלחמה הזאת, בגלל שהיא כבר הייתה בהרבה מאוד מבצעים וזה, אז היא כבר הרבה פחות מתרגשת מזה. הרבה פחות מתרגשת. אז ובעצם בגלל יש הרבה מאוד אנשים שגם אם הם סבים או סבתות, שהם עדיין נלחצים מאוד, שזה תופס אותם בזמנים מאוד כאלה שנגיד כמו ברחוב. נגיד אמא שלי בעצם עזרה לי אישה זקנה ברחוב שמאוד נלחצה כשהייתה אזעקה. והיא נפלה. היא נפלה מרוב שהיא בעצם בגלל שהיא נפלה ובעצם היא נפלה מרוב שהיא כל כך נלחצה. אז בעצם מה שאני מוסרת כאן זה שלא צריך להילחץ מכל דבר, גם אם זה מאוד מלחיץ, שמור את הפחד בפנים. יותר נורא כשאתה נלחץ ואז אתה ישר ממהר כל כך, ואז אתה נופל על משהו, ואז אתה לא יכול להמשיך ולהגן על עצמך. אז תהיו לאט, לא צריך למהר, יש מספיק זמן.
בשביל לעשות את זה. עכשיו, מה קורה? נהרגו בפעילות צה"ל ברצועה. הודעות נמסרו למשפחותיהם. רועי שרון כתבנו נמצא בגבול רצועת עזה. רועי, אילו עוד פרטים ניתן למסור בשעה הזו? ממה שאנחנו מבינים, כוח של יחידה מובחרת שנכנס לבית, ומדובר בפעילות כמעט שגרתית. צה"ל נכנס הרבה לבתים בתוך רצועת עזה, ואז כשהם נכנסים לבית מתברר שהבית הזה ממולכד על ידי חמאס, והבית מתפוצץ כשבתוכו יש הרבה מאוד לוחמים לאותה יחידה, ומדובר, טלי, באיום שהיה מוכר לצה"ל. צה"ל נכנס הרבה לבתים, אבל כשהוא מזהה מראש שיש בתים שהוא ממולכדים, או מודיעינית שהוא מקבל מראש שאותו בית ממולכד, או שתצפיות מזהות בזמן אמת שהבית ממולכד, או שאותם לוחמים פשוט מתצפתים ומזהים שהבית ממולכד, יש אפשרות אחת שמפוצצים אותו ממש כשהם בתוך הרצועה עם כוחות הנדסה. אפשרות נוספת שגם היא מתרחשת לעתים קרובות בשבועיים האחרונים, צה"ל מפציץ בארטילריה ומחיל האוויר ופשוט מוריד את אותו הבית. מדובר בהרבה מאוד בתים שהיו ממולכדים וזוהו מראש. הפעם צה"ל לא הצליח לאתר את הבית הזה כבית ממולכד, והכוח הזה של אותה יחידה מובחרת נכנס פנימה. 3 לוחמים נהרגים ו12 אחרים פצעים בפציעות שונות. אז ראיתם, היום בעצם מה שקרה זה בעצם חיילים שלנו נכנסו לבית של חמאס, והם לא ידעו שהוא ממולכד. הם פשוט נכנסו פנימה והבית התפוצץ עליהם. 3 חיילים מתו ועוד 12 נפצעו. ונקווה שלא יהרגו עוד חיילים, ותודה שהייתם כאן איתנו. נמשיך לעדכן בתוכנית הבאה. ביי ביי. תודה שהייתם כאן איתנו ביומן מלחמה המתעד את כל רגעי המלחמה.